ובושה כותב, במכתב צדיק זין, כל אחד צריך לחזק את עצמו ולהחיות את עצמו כל יום ויום, כמו שכתוב, חדושים לבקורים, רבו המנוסחו. אם אדם מחזק את עצמו כל יום, מתחיה את עצמו כל יום, הוא זוכה לראות נפלאות. אנחנו רואים את זה בחניקים. חניקים רק מצאו פח איך של שמן. לא היה בעיה, מה אנחנו נעשה? שער שבע ימים, התחזקו ביום אחד, והיו מבסוטים, הקדוש ברוך עשה עליהם נשלות לעוד 8 ימים. איך אומר העולם? אם אדם אומר, ריבונו שלם זה טוב, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה קורא לזה טוב, אני אראה לך מה זה טוב.